שלום חברים, אתם על הנסתר ועל הגלוי. אני רוצה לשתף היום בתורת חישוב כוכבים חדשה שנחשפתי אליה בשלוש שנים האחרונות. ועכשיו אני רוצה לחלוק איתכם מידע שאני חושבת שאתם בעצמכם יכולים לחקור אותו, כמו שאני חקרת אותו במשך שלוש שנים. ועכשיו אני רואה לנכון לשתף פרט מסוים לגבי השנה החדשה. אז אנחנו מכירים את 2022, 31 ל-12, 2022, ביום הזה שאני מקליטה, ואנחנו בפתחה של 2023, כאמור נקראת השנה החדשה. שנה החדשה לפי החישוב הגרגוריאני. זה חישוב של אנשי העולם שפיתחו על מנת שהעסקים ימשיכו לפרוח ולשגשג, ולפי זה עולם העסקים מונחה. אפשר לראות ולשים לב שכל השיטות האחרות קצת נמצאות כמגזר ולא כמשהו גלובלי ולוקח חלק גדול בחישובים, אם זה חישוב של היהדות, אם זה חישובים סינים. היום אני אגע בחישובים הסינים. יש חישוב שנקרא רייב מנדלה, ויש את האי צ'ין, ששניהם באים ומוכיחים ומראים, כן? אלפי שנים כמובן, תורות של אלפי שנים, את הסיבוב של כדור הארץ סביב השמש, שכאמור אנו תלויים בשמש ובאנרגיה שהיא מקדדת את התאים שבגוף שלנו ותאי היקום של הטבע והחיות. הסבב הזה של 365 יום סביב השמש מתחיל ב-22 לראשון, תחילת שנה, ונגמר ב-21 לראשון, סוף שנה. זה תחילת שנה וסוף שנה ותחילת שנה סביב השמש. שסיימנו הקפה, הרי אנחנו חגים סביבה כ-365 יום, וזה לא יוצא לפי החישוב ב-31 ל-12. 31 לדצמבר או הראשון לראשון, אנחנו עדיין נמצאים במה שנקרא קידוד של השמש ב-reflection. אנחנו מסתכלים אחורה, איך עברה השנה, מה היה, מה עשיתי, מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, מה אני צריך מהשנה שעברה, מה אני כבר לא צריך, האם אני אקח איתי את זה לשנה הבאה, האם זה משהו שהוא חיוני ועזר לי השנה, מה עשיתי בכלל השנה. כל ההסתכלות אחורה היא קורית חודש, מתרחשת חודש לפני ה-22 בינואר. זאת אומרת שעדיין ב-31 ל-12, לפי החישוב האסטרולוגי הגרגוריאני, אנחנו עדיין ב-reflection. אנחנו לא במומנטום של הנאה קדימה, של משהו חדש. ב-22 לראשון קורה משהו מדהים לפי האי צ'ינג, התורה הסינית. השמש מקודדת אותנו באנרגיה של פנטזיה, של חלום, של וואו, את זה אני רוצה להשיג, וואו, את זה אני רוצה לעשות, מטרות חדשות שאנחנו יכולים לקרוא לזה פנטזיה, כי הרי לא כל פנטזיה אנחנו מממשים, אבל אנחנו מקבלים מספר של התחלות כאלו בתוכנו. ב-22 בינואר קורה הזיק של השנה החדשה.
לאיזה חוויה כל אחד מאיתנו רוצה להתמסר וללכת. החוויה הזו היא החדשה בחיים, והיא לא מתרחשת ב-31 לדצמבר. אז חבר'ה, אולי תשימו לב לזה? השנה החדשה מבחינת סיבוב כדור הארץ סביב השמש, סיבוב שלם שנגמר ב-21 לראשון ומתחיל סיבוב חדש ב-22 לראשון. שימו לב לזה, זאת השנה החדשה, זה המומנטום, ואני מאחלת לכם שתצליחו איכשהו להרגיש את זה ולהיכנס לתוך זה. זה לא רוחני בכלל, זה פיזי, זה פיזי. בשבילי זה חידוש. אז אני נהנית מזה כבר 3 שנים, ואני שמחה להסתכל כל הזמן על הסביבה שלי, איך היא מתנהגת, ואני לומדת הרבה. אז הרגע שלנו מאוד חשוב, ואם הקשבתם והסתכלתם על הסרטון הזה ומצאתם לנכון להשתתף בחוויה של המחקר על העניין הזה של 22 לראשון, אז שיהיה לכם בהצלחה, אתם יכולים לשתף, ותודה שצפיתם, ואני שמחה שאתם מסתכלים בחומר ההשערה שלי. הערוץ שלי הולך וגדל מיום ליום, ותודה לכל המנויים, ושיהיה לכם שנה טובה ב-22 לראשון.